במסגרת של משפחת יד שרה, ותמיד מכובד, תמיד חם, זה הבית. והנושא האחרון שהרב לאו התייחס אליו, אי אפשר להישאר אדיש על המילים האלה ולשמע אותם. אחד האנשים הטובים במדינה הזאת אמר פעם שרק ארץ ששווה לחיות בה שווה למות כמענה. ואנחנו מצווים כולנו בימים האלה לעשות כמה שיותר שיהיה שווה לחיות בארץ. תודה רבה.